אני גם נשארת פה. לא, וסוכות את כבר... סוכות זה משהו אחר. סוגרת לעצמך שנה מראש. כן, ככה צריך לעשות. כל הכבוד רבה. טוב, אם אתם נשארים בארץ ואתם כבר מארחים בראש השנה, אתם בטח כבר עמלים במרץ על הסירים ועל התבשילים. מעבר לזמן הרב, אותו משקיעים בבישולים. יש כמובן את כל הטקס הזה של הקניות ואת ההוצאות שנלוות לכך. אבל אולי בכל זאת שווה לכם לנוח רגע ולקנות בכלל אוכל קנוי. מעיין פרילוק, שלום. שלום סיוון ונוגה, אני נמצאת כאן במעדניית דליקטסן בתל אביב, ומזמן אני לא זוכרת טירוף כזה ותורים כל כך ארוכים. שימו לב מה קורה כאן מאחוריי, אנשים שמגיעים לקנות דברים לחג, כבד קצוץ, גפילטע פיש, אפילו שהמחירים כאן גבוהים יותר. בואו נראה מה אפשר ומה בישלו כאן במטבח לחג. כבד קצוץ יעלה כאן 84 שקלים לקילו, גפילטע פיש 13 שקלים ליחידה, עוף ממולא בכבדים והרמונים 120 שקלים לקילו, ועוגת סילן ב-36 שקלים. אבל לא רק כאן, בכל הארץ המעדניות, אלה ימי הזוהר שלהם. מעדניית צדקיהו בשוק מחנה יהודה, קציצות דג ב-95 שקלים לקילו, חריימה 95, עלי גפן ממולאים 65 שקלים, מוסקה 85 שקלים לקילו. עברנו למעדניית משני בראשון וברחובות, אפשר למצוא עם גפילטה ב-80 שקלים, מחוץ לתל אביב קצת יותר זול באמת. אצלי בקר 120 שקלים, דג סלומון 130 שקלים, ומסעדת אל בבואר בצפון, גם היא מכינה מאכלים לחג, סלטים ב-60 שקלים, דגים ב-80 וקבב ב-75 שקלים. אז למה אנשים לא כמו פעם עומדים ליד הסירים ומבשלים כל היום? הזמנים קצת השתנו, כך לפחות מסבירים לנו מי שהגיעו היום למעדניה. שמענו אותם. מה, אתם מתעצלים לבשל בבית? גם. תשמעי, לא כל דבר אפשר להכין בבית. אורז וקציצות. אני חושבת שבבית יותר זול. אז למה בכל זאת קונים במעדניה? עניין של זמן. הוא יקר, אבל הוא מאוד איכותי. הוא מונע הכנה, הוא מונע טרחה, ולפעמים מבשלים בבית, לפעמים קונים פה. אין את הזמן הזה, אנחנו כל כך ממהרים, גם לעבוד, גם ילדים, להספיק הכל. מה אתה מתכוון לקנות? לא יודע, תשאלי את אשתי, היא מתכוונת לקנות, אני רק סוחב את הסל. רגע, את אשתו? אני רואה ששלחת את בעלך עם סלים. כן. למה? שיהיה מה לאכול? הבנתי. את לא רוצה לבשל בחג הזה? לא ממש. מה החלטת לקנות? חזרת, סוכריות, עוגה. כן, אז אני הולכת לתפוס לי כאן איזה משהו קטן גם לקנות, ובינתיים אני אאחל לכן ולכל הצופים הנאמנים שלנו שנה טובה וחג שמח. שנה טובה מעיין, חג שמח וטעים. אני עדיין מעדיפה לבשל לבד. כן, אבל גם אלה שלא, לא צריך בגלל הלחץ החברתי להיתקע במטבח. אני לא מי לוחצת שרוצה עלייך, שיבשל, מי שלא רוצה שיקנה קנוי. טוב. אין שום בעיה. אדון עם סלים היה שם.